מסע, כיבוש, גיבורים קטנים, מחיר בצומק. יש 16 רכבים בשיירה השנייה לאחר תיאום חמ"ל צפון בדרך למערות חיר בצומק. איפה גזמת את העצים? העצים נגזמו לפי הגובה שלי, אז מי שגבוה ודגלים אולי כדאי להוריד את הדגל. איזה דגל? אני הורדתי את הדגל, לא ראית? דגלים כבר ירדו. חיר בצומק, אנחנו בדרך. השביל לא מאושר לנסיעות בלילה. שני המרים, עד שניים, עד שלוש. כן, שומע. ליאור שומע. מי קורא לליאור? יש פה כמה מדרגות קטנות חבר'ה, בזהירות. קח שמונה 20 מטר קצור, 100 מטר, שמונה. תעבור אותי שמונה, תעצור אחר. שע קדימה, פדר. I'm going to go out there.
שמוליק. שמוליק, תן לו בעלייה, יאללה, קדימה שמאלה. שיירת גיבורים קטנים, טיול גיבוש, גיבורים קטנים צפון. שמאלה, לחניה, שמאלה. יאללה מיכאל, יאללה מיכאל. ואחתו! אין כמו טויוטה. קדימה, שמולי, קדימה עד לשיירה, תכניס לשיירה. עזוב אותך משתיות, תמשיך עוד דקת החונה. יאללה אנטר. שמוליק. קדימה אין המפרץ. אבי. אני עמד, אני עמד, אני מסלם אתכם. זה בסדר, עצרנו, אנחנו עומדים בנמל על השביל, הכל בסדר, נראה אותך. בסדר, הבא. מי זה? גדול, שי גדול. מי זה? יאללה, ולדיק. ולדיק? יאללה, ולדיק. יאללה, מי זה עכשיו? עכשיו? רגע, הם לא שומעים אותו, רגע. בוקסר. בוקסר? כך קוראים לו? בוקסר! אין לי תחתונה, אתה יכול על בוקמן? בווידאו. וזה אומר א' להגיש את המועמדויות כל פעם כדי שיש לך להיכנס למערכונים, ועדות, ובאחר, לשלוח את זה, וכך לתת כל מיני עצמתים, כדי שביום שתעמוד שוב לחממה, אבל זה לא אין לבוקר שלך.